והנה משהו שלמדתי היום. אני ימני, ואני לא מדבר על ההשקפות הפוליטיות שלי. אני מדבר על העובדה שאת הפעילויות היומיומיות שלי אני מבצע ביד ימין. אני כותב עם יד ימין, אני מערבב את הקפה שלי עם יד ימין, ואני ימני, זה מה שאני מנסה להגיד. אבל מסתבר שהעולם הזה מתחלק ליותר מימנים ושמאליים. למעשה יש חמישה סוגים שונים של שימוש בידיים שהמדע מבחין ביניהם. יש את הימניים שמהווים בין 70-90% מאוכלוסיית העולם, יש את השמאליים שמהווים בין 5-10%, יש את אלה שמשתמשים בשתי הידיים באותה מיומנות שנקראים אמבידקסטרים. יש כאלה שמבצעים פעולות מסוימות בקלות עם יד אחת ופעולות אחרות בקלות עם יד שנייה, ויש את האמביסיניסטר שלא מצליחים לבצע פעולות בקלות עם שום יד. ואני חושב שכולנו מכירים לפחות בן אדם אחד כזה. עכשיו, בגלל שרוב העולם הוא ימני, גם רוב הטכנולוגיה שלנו מותאמת לאנשים שמשתמשים ביד ימין, כמו עכברי מחשב, פותחני קופסאות או מספריים. אבל האם זאת גם הסיבה שבגללה אנחנו נוהגים בצד הימני של הכביש? אחרי הכל באירופה, בסין, באמריקה וברוב אפריקה כולם נוהגים בצד הימני של הכביש. ואם אתם רוצים לנסוע בצד השמאלי של הכביש, אתם צריכים להגיע למקום כמו אנגליה. עכשיו פה כולם נוסעים בצד השמאלי, אבל למה? בשביל להסביר את זה אנחנו צריכים לדמיין שאנחנו נמצאים בימי הביניים. אין פה אוטובוסים, אין מכוניות, יש רק שבילים חשוכים ואנחנו מסתובבים עם החרב שלנו. עכשיו, כשמישהו בא מולנו ואנחנו לא יודעים מי זה, אנחנו רוצים לעקוף אותו מצד ימין, כדי שנוכל לשלוף את החרב שלנו בקלות ולהגן על עצמנו. וככה זה נמשך עד סביבות שנת 1700, כשפתאום יותר ויותר אנשים התחילו לרכב על כרכרות רתומות לסוסים. עכשיו, כשאתה רוכב על כרכרה שרתומה לסוס, אתה רוצה לשבת בצד שמאל שלה, כדי שיד ימין תהיה פנויה להצליף בסוסים. ואם אתה כבר יושב בצד שמאל של הכרכרה, אתה רוצה להיצמד איתה לצד ימין של הדרך, כדי שתוכל לראות יותר בקלות את מי שבא מולך. אבל בסופו של דבר, זה עניין של העדפה. מדינות מסוימות החליטו להיצמד לצד ימין, ומדינות אחרות לצד שמאל. וכנראה שככה זה גם יישאר. עם כמות הרכבים שיש היום על הכביש, אף מדינה לא יכולה להרשות לעצמה פתאום להחליט לשנות את כיוון התנועה. אז אם אתם שמאליים, אל תתבאסו. מחקרים מראים ששמאליים הרבה יותר טובים בספורט, בעיקר בטניס. ואם יום אחד חס וחלילה תחטפו שבץ, סיכויי ההחלמה שלכם הרבה יותר טובים אם אתם שמאליים. וב-13 באוגוסט אתם יכולים לחגוג את יום השמאליים הבינלאומי. לימנים אין יום משלהם.